חסון. בלקשיר עכשיו, בתוך הצבע מגיע הדאבל טים, יפה תמי בת כמעט לוקח, בלקשיר אבל מוציא את המקסימום. איזו נאיביות, איזו נאיביות, הוא לא השתלט טוב על הכדור, באמת תמיר בלט מצד חזק ועזר, הנה בוא נראה. שאיל נתן לו, אבל בלקשיר הראה לנו שכשהוא מוצא סק בצבע הוא חזק, אולי הוא לא הכי... פרש לפוזשן אחד בלבד. אולי עם תומסון, אולי עם בלקשיר לעוד שלשה. זה נכנס, אז הוא ככה חימם את הידית בזריקה הראשונה. ארצי בא לחסום כדי להכריע חילוף כדי שתמיר בלט יהיה עם תומסון על קו הבסיס, והנה הפאסברק. מהון להון, שוויון! מהון להון, שוויון, זה עוד לא היה. ופה אנחנו רואים את התיקון הזה בריצה. חילוף מרובה. תומסון, סוף שעון, שלוש שניות, בלקשיר חייב לזרוק בסוף שעון, מדויק! דיברנו על זה במחצית הראשונה שבלקשיר רוצה שהוא לא ינטר, מגע, אותם מגע. אותם אלפרין עם פנים קפואות, כי מה שהוא רואה זה את הקבוצה שלו, זהות המנצחת מתחילה להתבהר, נאמר זאת בעדינות. תומסון, צ'אי ופלויד, לבלקשיר, בקלות, לאפ. מאוס אין דה האוס.